ערב שבת שלום, אחים ואחיות יקרים, אנחנו נמצאים בערב שבת פרשת נשוא. נשוא את בני גרשום גם הם למשפחותם לבית אבותם. מה זה נשוא את בני גרשום? אחד הפירושים הנפלאים שהביא אחד מגדולי האדמו"רים, נשוא את בני גרשום, אלה שמרגישים מגורשים, אלה שמרגישים נחותים, אלה שמרגישים מי אני ומה אני, ידע לעצמו כל אחד. כל אחד הוא עוד עבר בעם ישראל. כל עם ישראל זה יחידה אחת. ועל אף אחד אין לזלזל בעצמו, לא איש ולא אישה, לא גדול ולא קטן, לא זקן ולא זקנה. כל אחד ידע שיש לו תפקיד בעולם הזה. יש אחד המאמרים שאומר, היום בו נולדת הוא היום שהחליט הקדוש ברוך הוא שהעולם לא יכול בלעדיך. כביכול הוא לא בורא אף אחד סתם. אם נבראת אתה צריך לעולם, והעולם צריך לך. כן, כל אחד ידע למצות את עצמו ולדעת במה הוא יכול לתרום למען השם, למען החברה, למען התורה, חסד, כל אחד במקומו הוא, איש על מחנה ואיש על דגלו. לא לזלזל בעצמנו, כל אחד צריך לדעת שאנחנו צריכים להיות, למלא את התפקיד שלנו. כל אחד יש לו תפקיד בעולם הזה. אין אדם יכול לעשות תפקידו של חברו. אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כי לא נימז בענייני הגשמיים וגם ברוחניים. כל אחד בעבודתו, איש איש אל עבודתו ואל מסעו. כל אחד צריך לדעת, כל איש ואישה, כל ילד וילדה, כל אחד לדעת ולהכיר את המקומות שבהם הוא מצליח, בהם הוא משושב טוב, הוא ישקיע שם, ויצליח ויעלה ויתעלה. והכל על ידי תפילה כמובן. צריכים להתפלל, לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו סייעתא דשמיא. הכל תלוי בסייעתא דשמיא. בלי סייעתא דשמיא, בלי עזרה של הקדוש ברוך הוא, אדם לא יכול לעשות שום דבר. תמיד יקדים אדם תפילה לכל דבר, בין בגשמי ובין ברוחני. אפילו בלימוד התורה אנחנו רואים שצריך להתפלל לפני כן. תפילה של רבי נחוניה בן הקנה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אישה תתפלל לילדיה שיצליחו. תפילות זה דבר גדול ועצום. תפילות זה דבר שהוא... זה דברים העומדים ברומו של עולם, בני אדם מזלזלים בהם. לא מזלזלים כי לא כל כך מאמינים שתפילה יכולה לעשות. צריכים להחדיר את האמונה הזאת בליבנו, בלב ילדינו, בגיל קטן. ילד מבקש משהו, תתפלל לשם, למד אותו. שיהיה טבוע בליבו. העניין הזה שידע תמיד צריך להקדים תפילה לכל דבר. על ידי התפילה, על ידי התורה, על ידי זה שאנחנו נעשה את התפקיד שלנו בעולם, ודאי שנזכה ונחיה ונראה שטובה וחיים אחר העולם הבא לא נבוש בעולם הזה. לא נקנן לעולם הבא, אמן כי נרצון שבת, שלום וברך.